והרעיון בהתמרה חושית הוא שהעיוור לא יכול לקבל את האינפורמציה על העולם מהעיניים, כי יש איזושהי בעיה. כן. ובמקום זה יש לנו וובקאם שעולה כלום, 200 שקלים. מצלמה פשוטה. מורכב על משקפי שמש. וזה משדר למחשב הזה. זה משדר למחשב שמתרגם את התמונות לצלילים. כן, בוא נפעיל רגע את הסאונד. כן. נשמע מאוד מאוד מוזר. נכון. אבל אם תסתכל עכשיו על המצלמה, בעצם הצלילים האלה מייצגים... אני צריך להסתכל עליך. כן, אתה צריך להסתכל עליי, אפילו טיפה יותר למעלה, מצוין. אז עכשיו אתה רואה אותי, בעצם כל האינפורמציה שיש לנו בתמונה מועברת לצלילים המוזרים. לצלילים המוזרים האלה. כן. בהתחלה רגע, אתה... רגע, העיוור ישמע צלילים? בדיוק. אז העיוור שומע צלילים, ובהתחלה הוא לא מבין אותם בכלל, והאזור שפעיל זה האזור הצהוב הזה. האזור שפעיל. האזור של חוש השמיעה. נכון. אבל לאט לאט הוא לומד לפענח, הוא לומד, הוא יכול ללמוד לקרוא, הוא יכול לפענח אובייקטים, ומה שאנחנו רואים בעצם זה שאחרי כ-20, 30, 40 שעות אימון, האזורים הראייתיים, שבעצם חשבנו שהם אזורים ראייתיים, שמוקדשים לזיהוי אובייקטים, לזיהוי פרצופים, לקריאה וכו' וכו', הם בעצם מופעלים הם מתחילים להיות על ידי הצלילים. על ידי הצלילים, זאת אומרת שהצלילים האלה מתורגמים למה שאתה ואני והצופים בבית מבינים כראייה במוח שלהם. וזה עוד פעם חוזר למרכזים הכביכול ראייתיים, אבל בעצם, שוב, כנראה שהאזורים האלה הם מרכזי משימה. יש אזור שמזהה אובייקטים, יש אזור שמזהה... פרצופים, אזור שקוראים בעזרתו, והמוח, אחרי שהוא לומד לפענח את האינפורמציה הרלוונטית, בדרך כלל מראייה, אבל במקרים אחרים, מהחושים האחרים, מגע השמיעה, בעצם יצליח להתמודד עם זה, ואותם אזורים יפעלו. יפה מאוד, דוקטור רמדי.